ציפי בתחתונים, פשוט הבחור הכי מצחיק בעולם, באמת קורע בכמה רמות. קורן, אתה פשוט קורן. זה בן אדם שהוא מטורף, הוא עושה דברים שאף אחד אחר לא יכול לעשות, אני בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. אני לא יודע איך לעשות את זה, אתה צריך לראות את זה כדי להאמין. הוא מותק של בחור באמת, הוא סופר מצחיק. It was really good, like super impressive, and yeah, I'd come again, yeah, sure. גם נחוץ, אתם פותחים לי את הרגליים לאט, אתם שמים לב? זה לא נחוץ. סליחה, אני צוחקת שיש לך יום קשה בעבודה. אני מרגיש לך שאוהב הבא. אומנות, באמת אומנות, אין לי מילה אחרת לתאר את זה, במקצועיות מטורפת. זה המופע הכי טוב שראית בחיים? ראית אני? אחלה תרגום. הנה זה באדם. היה כיף ברמות, היה ממש מצחיק. תוך שנייה הוא ממש הצליח להזרים את כל הקהל, לגרום להיות סופר אינגייג' וכולם צחקו ברמות, היה דמעות. כיף, מרענן, רצח, נחוץ ברמות, ממש כיף.